מפלגת איסלאם הבלגית התומכת באימוץ חוקי השריעה במרחב הציבורי משתתפת בבחירות המקומיות בבלגיה. הדבר מעורר סערה במדינה שמתמודדת עם תאי דאעש פעילים בשטחה. הכתבה של עדי דניאל. ההשתלטות האיסלאמית על אירופה נמשכת. אחרי שמאות פעילי דאעש יצאו מבלגיה למזרח התיכון, בחודשים הקרובים נדע האם בלגיה תהיה המדינה הראשונה במפלגה הדוגלת בהקמת מדינה איסלאמית תקבל נציגות נרחבת במוסדותיה. dirigeants islamiques et des lois islamiques et puis ça va être tout à fait naturel de finalement on va aboutir à un état islamique pourquoi pas en Belgique en Belgique bien sûr לדעתי אנחנו רואים כאן בעצם עליית מדרגה באירופה בכל מה שקשור למפגש התרבותי הבין ציוויליזטורי בין אסלאם לקהילות נוצרים במערב אירופה וכאן העניין הוא שימוש בדמוקרטיה, אבל לצרכים אחרים. מפלגת אסלאם דוגלת באופן מובהק באימוץ השריעה במרחב הציבורי, תבקש את אמון הציבור הבלגי במספר מחוזות מרכזיים. בעיקר חותרים במפלגה לנציגות נרחבת במחוז בריסל, המשמשת כבירת האיחוד האירופי. בין החוקים שמבקשת המפלגה לקדם, הפרדה בין גברים ונשים בתחבורה ציבורית, ביטול האיסור על לבישת הבורקה, איסור על הימורים ועוד. זה לא une ségrégation, c'est une question de sécurité et de bien-être. C'est les femmes qui sont demandeuses, hein. C'est pas l'homme qui impose, c'est la femme qui est demandeuse d'être plus en sécurité et de s'en sentir moins agressée par le regard de l'homme. בבלגיה שמתמודדת עם תאי דאעש פעילים בשטחה, לא ממש אוהבים את הרעיון, והוא מעורר מחלוקת רבה. כבר ב-2012 נבחר ארדואן ארוש למועצת העיר בבריסל, והרוחות סערו. קשה עדיין לחזות את הצלחתה של המפלגה בבחירות הקרובות. אך ייתכן מאוד כי אם תקצור ניצחונות, תהיה זו נקודת אל חזור עבור הפוליטיקה האירופית. יש כאן קריאת השכמה להרבה משטרים במערב אירופה איך להתנהל מול האיום הזה, שזה לא איום ביטחוני ממדרגה ראשונה שאיתו אתה מסכל פעולת טרור כזו או אחרת. זה משהו שנוגע בעצבים החשופים של הדמוקרטיה הנאו-ליברלית במערב אירופה. כן, עורך הדין יניב לנקרי, היה צפוי שזה מה שיקרה באירופה בסופו של דבר. כן, תראי, כן ולא. אם אנחנו מסתכלים טיפה על נתונים, אז כוחה של מפלגת האסלאם, אם אנחנו מדברים על שנת 2014, 0.2 עשירית מכלל הבוחרים. שימו לב, אבל ב-2016 זה כבר התחזק ל-2%. כרגע לא יודעים לצפות מה יקרה בבחירות הקרובות, משום שמרבית מהבוחרים, שהם מוסלמים מן הסתם, לא משתפים פעולה. עכשיו צריך להבין שחלקם באוכלוסייה בכלל שם 10%. 10% הם מוסלמים. ואפשר להגיד זה אולי בסגנון חופשי, הם צריכים פשוט לבשל את הדיסה שהם, לאכול את הדיסה שהם בישלו. כן. אם הם מעוניינים בחוקי השריעה, שאגב צריך גם להיות מספיק הוגן ולומר שהשריעה הרי, לפחות בקוראן בשני החלקים שלו, זו התרבות רוחנית. התרגום שעושים לה אחר כך כבר זה עניין אחר. יפה מאוד, יפה מאוד. ואנחנו חוששים, אנחנו רואים גם את האירועים המתגברים בכלל באירופה בשל חוקי השריעה, שלוקחים את זה לצד קיצוני יותר, ואנחנו לא נתפלא אם נראה שם דאעשים. כלומר, מפלגת שמזדהה באמת עם הקו המנחה של דאעש. כן.